כבוד הרב שליטה, מזכה הרבים, עושה רבות ונצורות לכבוד השם יתברך. מוריי ורבותיי, בעזרת השם נדבר בהלכות ובנושא חג פורים. הרי כמה מצוות יש שם ביום פורים של פורים עצמו? ארבעה מצוות, ארבעה ממים יש לנו ביום פורים. מה הם ארבעת המצוות שיש שם בפורים? מצווה ראשונה, מקרא מגילה. מצווה שנייה, שלוח מנות. מצווה שלישית, תנות היבונים. מצווה רביעית, משתה. סעודת פורים. לכן הוא אומר, מוריי ורבותיי, ארבעת המצוות האלה הן מיוחדות מאוד, חשובות מאוד, אבל אתם יודעים, בפורים יש סגולה מיוחדת במינה. שאדם צריך לדעת, על ידי שאדם עושה את הסגולה הזאת ביום פורים, הוא רואה ישועה גדולה. כי בדור שלנו, ברוך הבא רבי משה, אין מי שלא זקוק לישועה. אחד צריך בריאות, אחד צריך פרנסה, ואחד צריך זה הקודש, אחד צריך, כל אחד מאיתנו זקוקים לרחמי שמיים בדור הזה. רפואה שלמה. על ידי שאדם עושה את הסגולה הזאת ביום פורים, הוא רואה ישועה. אבל לפני שנדבר על הסגולה הזאת, כמו שאמרתי, מהי הסגולה? מהי הסגולה? על ידי שהאדם ביום פורים קורא תהילים של אותו היום, ולאחר מכן מבקש מהשם בקשה, אין ספק מה שהוא יבקש מהשם, השם ייתן לו. הרי ביום, הרי ספר תהילים, כמה ימים יש שמה? שבעה ימים. יום, תהילים של יום ראשון, תהילים של יום שני, תהילים, וכן הלאה. על ידי שאדם, מוריי ורבותיי, קורא את התהילים ביום פורים של אותו היום, על ידי כך הוא אחר מכן מבקש מהשם מה שהוא צריך, השם לא ימאז את תפילתו והוא יראה שיהיה לו ישועה. ויהיה לו ישועה אריאל, עד כדי כך. לכם מוריי ורבותיי, ועל זה נאמר כל הפושט יד נותנים לו. על ידי שאדם, מה זה פושט יד? מבקש מהשם בקשה, כל מה שהוא מבקש השם ייתן לו. אפילו שהוא לא ראוי, אבל בגלל שפורים זה כל הפושט יד נותנים לו, לכן על ידי כך כל אדם שהוא מתפעל על השם מה שהוא יבקש, האל הטוב ייתן לו. לכם מוריי... השנה למשל פורים, מתי זה יוצא? בכל הארץ, בכל העולם, ביום חמישי, ובירושלים עיר הקודש, פורים זה ביום שישי. אז אלה שגם מחוץ לירושלים צריכים לקרוא את יום, יום חמישי. ואנחנו שקוראים ביום שישי, שפורים יוצא ביום שישי, צריך לקרוא את יום שישי של התהילים. והדקה מוריי ורבותיי, רואים ישועה גדולה. על ידי כך השתבח שמו האל הטוב, מזכר את אותו אדם בישועה ברחמי שמיים. אז לכן, עד תקפץ בקר. על ידי כך מוריי ואותו אדם זוכה לדברים גדולים, לדברים חשובים. לכן, עוד מעט יותר נרחיב ונדבר על הסגולה הזאת, של כמה חשיבות יש למושג הזה פורים, כמה זה דבר חשוב, ואיך היצר הרע דווקא ביום פורים, במקום שנתקדש ונתעלה, היצר הרע בצערנו הרב, רק על שונאי ישראל, עושה הכל לטמות את האדם, עושה הכל שהאדם יהיה עצוב, לעשות כל מיני דברים שנגד עצמנו שנתברך, ועוד מעט נסביר למה, למה יש את הדבר הזה, מה הסיבה ומה הטעם. שאתם יודעים, כתוב שבפורים, פורים כפורים. מה פורים פורים כפורים? איזה יום יותר חשוב? יום פורים או יום כיפור? איזה יום יותר חשוב? יום פורים או יום כיפור? מה אנחנו חושבים? יום כיפור? פורים, אה? יום כיפור או פורים? שמה, שמה? שפורים, כיפור, זה כיפור. פורים זה כמו כיפור. לא ליצור את הגיד הפור, ככה
אבל אתה יודע, כתוב בספרים הקדושים, רגע, שבוודאי שיום כיפור זה היום הגדול ביותר שיש לעם ישראל, אבל ביום פורים יש מעלה מסוימת שאין אותה בפורים, ביום כיפור. בדרגה מסוימת, בוודאי שיום כיפור זה היום הכי גדול, אין ספק. כן, הבנתי. עכשיו מורי ורבותיי, אני אסביר לכם בדיוק למה עכשיו פורים יש אומרים שיש איזו דרגה חשובה מאוד, למה זה יום גדול כל כך, למה זה יום עצום, נורא ונשגב. אז בואו תקשיבו טוב. אתם יודעים, כתוב שהגמרא אומרת במסכת יומא בדף פ"ג, שאדם שעושה תשובה מהירה, כל זדנותיו נהפכים לשגגות. אבל אם אדם עושה תשובה מהאהבה, כל זדנותיו נהפכים למה? למצוות. אדם שעושה תשובה מהירה, מפחד, אז כל העבירות שלו שהוא עשה במזיד, זה נהפך כאילו הוא עשה בשוגג. אבל אדם שהוא עשה תשובה מהאהבה, כל זדנותיו נהפכים למה? למצוות. למה עשית את התשובה משמחה? מוריי ורבותיי, יום כיפור, למה עושים תשובה מהירה או מאהבה? מהירה. יום דין מלא עירה. זה יום פחד ואימה. זה יום שכולנו מתקרבים למלך. מהירה, יום דין מלא עירה. אז מלא השגגות נפל למה הם נפחים? המזיד נפל שוגג. אבל ברגע שמגיע פורים, למה עושים תשובה ביום פורים? מיראה או משמחה? משמחה, כולם על הכיף כיפק, שותים, מבסוטים, הכל השתבח שמו, עוברים מבית לבית, שותים שם כוסית יין ופה כוסית יין, והכל בסדר. אז תשובה מאהבה, יש לה מעלה יותר חשובה מתשובה מיראה. בפורים אנחנו עושים תשובה מאהבה, קיבלו עליהם. כל אנחנו קוראים במגיעה, קיבלו עליהם. לכן התשובה, לכן תראו, כתוב, כל הפושט יד נותנים לו. מה שתבקש מהשם בפורים תקבל. אבל מה? משתדל לקרוא תהילים, ובעזרת השם, אם האדם יכול, יש כאלה גורמים את כל ספר תהילים. אני מכיר כמה יהודים מבית וגן, שהם גורמים את כל ספר תהילים, כל פורים, יושבים כל המשפחה, קוראים. אדם שקשה לו, הפעות. לקראת היום של פורים, יום שישי, או בחוץ לירושלים, את יום חמישי, ולדקר יבקש בקשות, ואין ספק שהאל הטוב יזכה אותו ישורות ונחמות עד בלי די. ולכן, אדם מן הצדנות הזו, שאני אומר לכם, העץ הרע מסיח דעתנו מזה. והעיקר לא תעשות העיקר. ואדם צריך לדעת, העיקר זה לפשוט יד להשם יתברך, לבקש ממה השם, בשמחה, באהבה, לשתות, הכל. אבל לקחת הזמן ולהקדישו להשם, ואין ספק שבזכות זה האל הטוב ימלא את כל משאלות לטובה ולברכה, ששון ושמחה ולבשורות טובות. ברוך הבא רבי מאיר אטיאס, ברוך הבא. סיפור. מוריי רבותיי, עוד מעט נגיע לסיפור. עכשיו אמרנו ארבעה מצוות לשם בפורים, מקרא מגילה, מתנות האביונים, משתה ומשלוח מנות. עכשיו נקריא בתחילת המגילה. בקריאת המגילה חייב לקרוא את המגילה בלילה ולחזור ולקרותה ביום. מתי יש יותר חובה לקרוא את המגילה, בלילה או ביום? ביום. חזק ברור, תדעו לכם, קומד הגמרא, שביום פורים יש יותר מעלה לקרוא את המגילה. למה אני אומר את זה? בוודאי שחובה לקרוא את המגילה גם ביום, בלילה. אבל יש כאלה, בצערי הרב, באים לשמוע את המגילה מתי? בלילה. ביום הם חושבים ששמע, היינו כל הלילה במסיבה. אז איך נעבור לשמוע את המגילה ביום? אז זה לא חובה. לצערה אומר את זה לאדם. באמת, חובה של קריאת המגילה בלילה, ועוד יותר חובה לשמוע ביום. ולכן אדם ישים לב את הדבר הזה. יום. כן. למה? בגלל שיקרא ברוך אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. המשתה של אותו רשע. משהו אחר, אבל הגאולה של עם ישראל הייתה ביום.
בוודאי עוד פעם, מורי ואבותיי, בלילה גם חייב לקרוא את המגילה, חייב גם לשמוע. אבל ביום יש בזה יותר חיוב. מורי ואבותיי, גם אנשים חייבות בקריאת המגילה. אחד הגברים ואחד הנשים. ולמה? בגלל שעיקר הנס נעשה על ידי מי? על ידי אסתר המלכה. על ידי אנשים תראו הפרסים, איזה חג יפה הביאו לעם ישראל. הפרסים ברוך השם הביאו חג כזה שמח, כזה מרגש לעם ישראל, שכל עם ישראל צהלים ושמחים את החג הזה, את היום החשוב הזה. אז לכן גם אנשים חייבות, מוריי ואבותיי, בפורים לשמוע מקרא מגילה, ובכל שעה מצוות כרגיל. עכשיו יש דבר שמאוד צריך לשים לב אליו, מאוד מאוד מאוד. גם בלילה וגם ביום חייבות אנשים לשמוע את המגילה, גם בלילה וגם ביום. עכשיו מוריי ורבותיי, יש דבר שמחילה מכבודכם, הרבה אנשים לא שמים לב להלכה הזאת. אם אדם נמנם שנייה אחת, רגע אחד הוא נמנם בזמן קריאת המגילה, ואם אלו יחסיר איזה מילה או שניים לשמוע מהחזן, הוא לא יצא ידי חובת קריאה. אם הוא משלים מהחומש אפילו בסדר, הוא ישר, אני מחשיב ממשיך, סדר, אבל אם עכשיו הוא לא יודע מה הוא יחסיר, מוריי ואבותיי, אותו אדם לא יצא ידי חובת קריאת המגילה. אפילו מילה אחת, אם יחסיר באמצע קריאת המגילה, הוא לא יצא ידי חובה. לכן, צריך לשים לב לדבר הזה מאוד, שאנשים, מישהו עייף, שיעמוד ישמע את כל קריאת המגילה. העיקר שלא יתנהל, אני רואה כל שנה בצערי הרב, באמת כואב לי לומר את זה. נפה מאוד, אני כל שנה רואה את זה מחדש. אנשים, ההוא מתנמנם, מה זה? נמנמת, אתה רוצה להשלים. לא השלמת, לא יצאת ידי חובה. אני פעם, לנו זה פחות בעיה, למה? מתי אצלנו זה פורים? זה לא בטט הצום. פורים אצלנו ביום חמישי בלילה. אבל החוצניקים, אלו שגרים מחוץ לירושלים, הם צמים ביום רביעי, וביום רביעי בלילה יש להם את המקרה המגילה. אז הם עייפים מהצום, ואז יש כאלה הרבה נרדמים. לכן ישימו לב לא להירדם. ואפילו רגע אחד, אני זוכר, היה פעם אחת פורים המשולש, ואז צמנו, והיה אחרי זה תקריאת המגילה. זו שנה שעברה, אתם זוכרים, נכון? שנה שעברה צמנו, מיד לעם מקריאת המגילה. ואז מוריי ורבותיי, לא יאמן כי סופר, נרדמתי שנייה אחת באמצע המגילה. נרדמתי, ואז מה עשיתי? הלכתי, מצאתי מניין של נשים שחוזרים לקרוא להם, הלכתי לשמוע את הקריאה, כל מההתחלה, מה אני אעשה? נכון או לא? אני צריך לשים לב, לא להתנמנם. הגמרא אומרת, הירושלמי כתב, קרא מנמנם, יצא. שמע מנמנם, לא יצא. שאם הוא קורא, אז הוא ממשיך את משהו איפה שהוא הפסיק. אבל אם אותו אדם שומע וכי החזן מחכה לו שיתעורר, הוא ממשיך הלאה. ואפילו אם אדם חיסר מילה אחת מלשמוע מהחזן, לא יצא ידי חובה. לכן גם שימו לב, לא לנמנם אחים יקרים בנושא של קריאת המגילה. למה? לא צריך לתפוס, מספיק לשמוע. מספיק לשמוע, חכם. גם אם אדם לא עוקב אחרי החזן, עם החומש בפנים, הוא יצא ידי חובה. הבנתי. מאיפה כבודו הגיע? פנמה. ברוך הבא בשם השם. רגע, אני אזהם את ההלכות, אני אגיד, אל תדאג. רגע, שנייה אחת, מוריי ורבותיי, עוד פרט במקרא מגילה. אם אדם, זמן קריאת המגילה כל הלילה וכל היום, כן? ולכן, אם אדם לא הספיק, עכשיו, מה יהיה הדין שאחרי קריאת המגילה צריך לשים לב, להגיד, ארור אמן, ברור, זה לא סתם משפט, חייב לומר את זה. כל השומעים אומרים ביחד, ארור אמן, ברור מרדכי, ארור הזרש, ארורים כל הרשעים, ברוכים כל ישראל. על ידי שאומרים מוריי ורבותיי,
את המושג הזה של את המקרא מגילה, ממילא אדם צריך לשים לב שבסוף להגיד את המשפט הזה, ארור המן, ארור מרדכי, ארור הזרש, ברוכה אסתר, ארורים כל עובדי הכוכבים, וברוכים כל ישראל, והשנה גם יש לנו מלא ארורים שצריך להוסיף. שנה הזאת, החזן לא יתחיל ישר הסעובה לציון. יש בצלנו מלא ארורים, שונאי ישראל, שונאי דת ישראל, אז הרי נוסיפו אותם שם בארורים, ולאחר מכן יגידו, וגם ארבונה, זכור לטוב. כן, אני שומע. אריאל איתי. אריאל איתי, אריאל איתי. חמש פעמים שמעתי את המעילה, נו? באמצע המגילה עשה בום על הקפה ועל המים על המגילה. הכל לטובה. באתי לבית, אשתי אומרת, יאי, יצאת את זה טובה, שמח. שתקתי, קיבלתי מגילה על הדיאקון יוסף, בן מרגלית עליו, היה קונן, אומר, במגילה שלך נקרא מלך המשיח. איזה מגילה קיבלתי. השם ישמור אותך. טוב, מוריי ורבותיי, נמשיך. מגילה, אחרי מגילה, איזה מצווה יש לנו? אסור לדבר שום מילה. ארור המן, פיצוצים, מה זה ריבונו של העולם? לא טוב? נוהגים לעשות בפיצוץ באמן הראשון? אתה גר במושב יאחין, אתה נכון? אצל התימנים. כן. מצוין. אתה מוריי ורבותיי, צריך לשים לב לזה מועד ובאמן האחרון לא לעשות כל האמנים וגם החזן יחזור אחרי שהם עשו את הרעש כדי שיהיה כמו שצריך. עכשיו מועד ורבותיי, זכות השיעור הרפואה שלמה ראובן אלבז בן אבא תהילה. מועד ורבותיי, נמשיך. עכשיו מה יהיה הדין? מה יהיה הדין? משלוח מנות, תקשיבו טוב, משלוח מנות עושים רק ביום פורים, לא בלילה. אם אדם ביום חמישי בלילה, או ביום רביעי בלילה, הוא הולך לאמא שלו שגרה בגילו, או לאמא שלו שגרה בתל אביב, הוא נותן לה משלוח מנות, הוא לא יוצא לידי חובה. מתי צריך לעשות את משלוח מנות? דווקא מתי? ביום פורים עצמו. ביום עצמו, לא בלילה. לא בליל פורים. עכשיו, עכשיו, כן. עכשיו, מה צריך שיהיה במשלוח מנות? מינימום שתי מיני אוכלים, בקבוק יין וחבילת ביסקווית, או כל מיני דבר, העיקר שיש אוכלים, או שתי מיני משקין, על ידי כך מקיים את המשלוח. כותב מרן, מספיק לאדם לתת לאדם אחד. משלוח מנות מספיק לצאת ידי חובה לאדם אחד, אבל כל המרבה, הרי זה משובח, כמה שאדם נותן נותן, עוד יותר טוב. אבל מעיקר הדין, מספיק אתן משלוח אחד לאדם אחד. הנה סיפור. מורי ורבותיי, לא החוכמה לתת את משלוח מנות למי שאתה אוהב אותו. לא החוכמה לתת את משלוח מנות למי שאתה מסתדר איתו. אומר מרן, כל המטרה של משלוח מנות כדי להרבות אהבה ואחווה שלום ורעות. ולכן, אם אדם היה לך ריב עם איזה שכן, או איזה מישהו מהבית הכנסת, או איזה אחד מישהו מהעבודה, שם העיקר לתת לו את המשלוח המנות. שם המטרה. מוריי ורבותיי, לכן, אדם ישים לב לתת את המשלוח המנות, דווקא לאנשים שהיה לך איתם איזה ריב, או איזה מישהו, או איזה מישהו חד שם פגע בך, או איזה משהו, שם המטרה. שאני עוד שנו, שאני רוצה לומר לכם, מוריי ורבותיי, אספר לכם מעשה מצמרר, שאני מעורה בפרטים, אספר לכם את זה, תראו מה זה משלוח מנות, איזה ישועה גדולה. אמרנו, שעיקר משלוח מנות דווקא לתת, לאולי מישהו שאולי היה לך איתו ריב, או איזה שכן שלא הסתדרת איתו, איזה שכנה שאת לא הסתדרת איתה, וזו המטרה של להרבות אהבה. יש מקום אחד בראשון לציון, אתם מכירים את המגדלים של המגורים שם? יש איזה אדם אחד, שהוא, אני מכיר אותו אישית, לא נזכיר את שמו, שהוא 17 שנה לא היה לו ילדים. מוריי ורבותיי, תקשיבו טוב, אני מכיר את הפרטי הפרטים.
17 שנה אין לבן אדם ילדים, מסכן, איזה צער לו ולאשתו. היה להם איזה שכנה אחת שהייתה גרה מעליהם, איזה מריבות היה ביניהם. במשך מוריי ורבותיי שנתיים וחצי של מריבות, לא מדברים, כועסים, בלגן, שנתיים וחצי של מריב גדול. אותו הבן אדם אומר לי, הרב, אתה זוכר, אתה אמרת באיזה מקום שעיקר המצווה של משלוח מנות תתן דווקא למי שאתה, היה לך איתו מריבה. אמרתי לו, נכון, משלוח מנות זה דווקא לשכן שאולי יהיה לך איתו קצת בעיות, דווקא תיתן לו את המשלוח מנות. אומר לי, תראה, אני שמעתי את זה, אמרתי לאשתי, השנה הזו משלוח מנות הכי מפואר נותנים לשכנה הזאת שיש איתם בעיות עם השכנים האלה. תודה רבה, מחילה. כן, זה שתי שני. אז אמר, אנחנו נותנים את המשלוח מנות דווקא למשפחה הזאת. אז אומר, הרב, אתה לא יודע, אשתי לא הסכימה בשום פעמים ואופן, אמרה, מה אתה רוצה שהיא תזרוק את זה עלינו בראש? אתה יהיה מריבות, אל תעשה את זה. אמר, לא! הכי הרבה אם אני רואה שהיא מתחילה לצעוק עלינו השכנים, ישר אנחנו נברח, מה יכול להיות? אומר לי, קנה משלוח מנות ב-170 שקל, בראשון לציון. הלך, קנה את המשלוח, קנה את המשלוח מנות הזה, הוא ואשתו הולכים לשכנים, דופקים בדלת. מי פותחת? האישה. הסתכלת עליהם, קצת היה שקט, אומר, אשתו הביאה להם, לאותה אישה, זה משלוח מנות לכבוד פורים בבקשה. אומר, האישה תפסה את המשלוח מנות, שהיא קיבלה את זה מאיתנו, שתקה, אמרה תודה. אומר, אנחנו יורדים את המדרגות לבית, אומרים, בונו של עולם, בזכות זה הקודש. 17 שנה אין להם ילדים. בבקשה לך, בזכות ההתגברות על העץ הרע הזה, תן לנו ילדים, הנה עשינו שלום. טוב, והנה הם יורדים מלמטה מסכנים, מתארגנים ללכת איפה לאכול? אצל חמותו, אצל אמא שלה. פתאום תוך חצי שעה, הם יורדים השכנים מעל, מביאים להם משלוח בחזרה. והשתבר שמו אמור, בואו נעשה סעודה ביחד. נעשה סעודה, ישבו ועשו סעודה. הם ביחו אותם והם ביחו אותם, מוריי ורבותיי. אומר, עד פסח, הרי מפורים עד פסח זה חודש ימים. באותו החודש אשתו התעברה אחרי 17 שנה. נס הם ראו במו עיניהם, מוריי ורבותיי, ותדעו לכם, רבי חיים פלאג'י כותב, עיקר משלוח מנות אתן דווקא למריבות ולשונאים ולא דואבים. לאלו שאין לך מריבות, לא חוכמה, כל המטרה שנשמע להרבות אהבה ואחווה. מתנות לעליונים נותנים לעניים, משלוח לא נותנים בגלל שאין לו מה לאכול. אלה כל המטרה. תהיו באהבה ואחווה, שלום ורעות, אבל אם יש לכם איזה שכן או איזה מישהו שהיה איתכם, או אחים, שהיה איתם קצת מתחים או כל מיני דברים, שם תניתנו את המשלוח, בקטמון, בחוב ניקנור, שם ללכת לעשות את המשלוח מנות, שעל ידי שעושים את המצווה הזאת, מוריי ורבותיי, תדעו לכם, רואים מזה ניסים ונפלאות. אני אומר לכם, אחרי שנותנים את המשלוח, לבקש בקשה, ואין כביר, לא ימר בתפילתנו, ואנחנו נראה שיהיה לנו ישועה גדולה. גם הרב סופר. נכון, גם הרב יעקב חיים סופר, שם יהיה חייב בטוב, שלב בנעימים גם אמר את זה לכן, אדם משתדל כמה שיותר לתן את המשלוח מנות דווקא למי? שחד ושלום היה איזה מחלוקת או איזה ריב, שמה לתן את המשלוח מנות. אפשר להיות שליח? מה, מה? כותב מורן ורבנו, נותן את השלום מרן רבנו עובדיה מועיל לתן את המשלוח מנות על ידי שליח ואין איזה שום בעל. כן, מועיל, כן, אפשר, אפשרי. אה? לא שומע? ארוך השולחן כותב את זה, חזק וברוך. אומר משלוח, זה שון שליחות. בוודאי, הוא נותן עם שם, לא בעילום שם. נשים גם חייבות במשלוח מנות. עם כל הכבוד שהבעל עשה את המשלוח מנות, הן לא יוצאות את זה חובה בזה. גם הן צריכים לעשות משלוח מנות. כל הילדים, כל הבנות מגיל 12 ומעלה, וכל הגברים מגיל 13 ומעלה, כולם חייבים לעשות משלוח מנות. והם לא יוצאים במשלוח מנות של אבא, הרבה לא יודעים את זה, מוריי ורבותיי. הרבה לא יודעים את זה. חושבים, טוב, בעלי עושה כבר משלוח מנות. מה פתאום? כל אחד חייבים לעשות משלוח מנות, ועל זה כבר קיים את המצווה בחשיבות. עכשיו, השאלה שנשאלת, מוריי ורבותיי, האם אני נותן משלוח מנות כסף? אני יודע שאמא שלי לדוגמה, כן? היא צריכה לבית
איזה מגש נרוסטה. אז אני אומר, בשלוח מנות מה אני אשלח לאמא? מגש נרוסטה ענק, ואיזה אולי גם סדינים מסוים. האם זה מועיל או לא? כותב על השולחן ערוך, צריך דווקא באוכל לעשות משלוח מנות. גם אם אדם ייתן לך לו 100,000 דולר, הוא לא יוצא ידי חובת משלוח מנות. מתי יוצאים ידי חובת משלוח מנות? דווקא באוכל. פעם היו שולחים ממש אוכל. אני הייתי גר בצפת, במשך 4 שנים הייתי, השם זיכה אותי להיות שם רב קהילה, ושם ראיתי את זה, השכנים מעבירים אוכל לאחד לשני. ושמעו מה שאני רוצה לספר לכם. היינו בפורים בבית, וביום בפורים בבוקר כבר התכוננו לצאת לנסיעה בצפת, והילדים היו רעבים. בבוקר יום שיום היה פורים, לא הספקנו להכין אוכל. פתאום בא אחד השכנים והביא לנו מגש עם ארוחת בוקר מפוארת. זה משלוח מנות בעידו רב. נכון שהיום מביאים המתקים ויין, אבל יש הרבה מקומות ששולחים ארוחות בוקר אחד לשני. זה חשוב מאוד, חשוב מאוד, כן? אבל אמרתי, בוודאי שמועיל כל משלוח מנות, העיקר שיהיה שתי מיני אוכלים. מוריי ורבותיי, אחרי משלוח מנות איזה מצוות יש לנו? מתנות לאביונים. לא מספיק שהאדם ייתן מתנות לאביונים לעני אחד. צריך לתת מינימום לכמה אנשים? לשתי עניים, שנאמר מתנות לאביונים. מיעוט רבים, 2. לא כתוב מתנות לאביון, מתנות לאביונים. לכן צריך לתת מינימום לשתי עניים. עכשיו, כמה כסף צריך לתת לכל עני? כמה צריך לתת? 200 שקל? 400 שקל? תקשיבו טוב, מעיקר הדין, וכן, מעיקר הדין, וכך ראיתי שגם כתב המשנה ברורה, מעיקר הדין נתן אפילו שקל, שווה פרוטה. אלא מה? שמן הראוי שאדם ייתן למשלוח מנות שיעור סעודה מכובדת. כמה זה שיעור סעודה מכובדת? בערך? 25-30. בערך, צנה אני, מנת שוארמה פלוס פחית קולה, 30 שקל. אמרו לי בבני ברק, יש לך מנת פלאפל פלוס קוס קולה בשישה שקלים. הם בכלום? טוב, בבני ברק, מנת פלאפל שלמה פלוס פחית קולה, 6 שקלים. ראיתם כזה דבר? לאפה 9 שקל. טוב, מוריי ורבותיי, אבל לכתחילה האדם ייתן מנה מכובדת לשיעור שווה כסף של מנה מכובדת, כמה? 40 שקלים בערך, נכון? ייתן לכל עני 40 שקלים, ועל ידי כך הוא מקיים את מצוות מתנות לאביונים בעידו רב. עכשיו, שאלה שמישהו פה שאל, לגבי ארגוני צדקה שמפרסמים ברדיו, ארגון יד עזרא ושולמית, או ארגונים אחרים, מחוברים לישראל, כל מיני סוגים, לבריאל, כל מיני באור השם, היום יש רשימות של ארגונים, אור לחולה, אור השם בית מרן, ועוד. אז עכשיו השאלה שנשאלת, מוריי ורבותיי, אותם ארגונים באים ומפרסמים. שבוע מלפני פורים, תנו לנו מתנות לאביונים. האם זה מועיל לתת להם? הרי עכשיו אמרתי הלכה שכתב אותה מרן שולחן ערוך, שצריך לתת מתנות לאביונים מתי? דווקא ביום פורים. ועכשיו אני שבוע מלפני כן כבר נותן לאותו ארגון, זה מועיל או לא? תשובה היא בוודאי שזה מועיל, למה? בגלל שאותם ארגונים עושים מלאכת קודש ומחלקים את אותו הכסף שהבאת להם ביום פורים. אז בגלל שנותנים את זה ביום פורים, אז אני אתה נותן להם מעכשיו והם השליחים שלך ביום עצמו. לכן זה מועיל לתן לאותם ארגונים את המזרם העתיד, את המתנות לאביונים, עוד מלפני פורים, והם נותנים את אותם כסף ביום פורים עצמו. נותן היום שתשתה ביום פורים. כן, כן, הוא אמרתי, הוא השליח שלך. הם השליחים שלך, מצוין, כן, מצוין. כמה זה? אמרתי, משלוח מתנות לאביונים, מעיקר עדני מספיק לכל עני שקל, אבל לכתחילה צריך לתת לשתי עניים ולכל עני 40 שקלים. לא, אתם תמנות. כן. מועיל. מועיל רבותיי, תקשיבו טוב לשאלה שנשאלת.
אדם ביום פורים יום אחד יכל להתקשר אליי מקיבוץ מחניים. אתם יודעים איפה זה קיבוץ מחניים? ליד חצור הגליל, זה קיבוץ באזור הצפון, צפון הרחוקה לפני קריית שמונה. ואז יום אחד שואל אותי ואומר לי, הרב, תראה, אני, תראו איזה שאלה, צדיק זה. אומר לי, עכשיו אתה לימדת אותנו בהלכות, שצריך לעשות את מצוות פורים, דווקא ביום פורים עצמו. מצוות משלוח מנות, וגם מתנות לאביונים. משלוח מנות עשיתי כבר. מתנות לאביונים אני לא מוצא. הרי מי ששואל מי זה היום, בקלות אדם יכול למצוא עניים. צערנו הרב, שהערב רב ככה עושים ופוגעים בתורה הקדושה. פוגעים ביהדות, פוגעים בכל חלקה טובה של עם ישראל. שאדם שהוא נותן מתנות לאביונים לאברכים, זה המצווה הכי גדולה בעולם, שתדעו את זה. אברכים, בעלי משפחות, אני אומר לכם, מכיר משפחות שהם 9 ילדים, 10 ילדים, ושקית חלב לשלושה ימים. אתם יודעים מה זה שקית חלב? ל-10 נפשות, וזה מספיק להם לשלושה ימים. שקית חלב אחת, 30 איש. תראו מוריי ורבותיי, צריך הרבה תפילות על עם ישראל, צריך הרבה תחנונים, שהשם ירים קרנה של תורה, שירים אותנו מעלה מעלה. אל תחשבו שזה פשוט. אז לידי שאדם נותן מתנות לאביונים לאברכים, זה מעלה לעילה ולעילה ולעילה. מעלה מאוד חשובה. עכשיו אז הוא התקשר אליי מקיבוץ מחניים, אומר לי, הרב, אין לי למי לתת, אין לנו אברכים בקיבוץ, אז מה אני אעשה? מה, אני אתחפש עכשיו עניים בפורים? מה התשובה? כותב מרן ורבינו תלמוד השם, מרן רבנו עובדיה על פי דברי מרן שולחן ערוך, שיכול לקחת כסף, להפריש בצד, ויגיד זה למתנות לאביונים. אחרי שהוא מפריש, מוריי ורבותיי, אחרי פורים, שהוא יראה עניים, שיהיה אברכים, שייתן להם את הכסף. הבנתם? הבנתם? הידי כך הוא יוצא לידי חובה, בלי שום חשש, ובלי שום ספק. עכשיו, יש לנו עוד פרט מוריי ואבותיי. כן, הוא הפריש. הוא הפריש את זה. עצם ההפרשה זה כבר המצווה. אבל עדיף, בוודאי שזה כתחילה צריך לתן דווקא ב... מוריי ורבותיי, אנחנו ממשיכים. עוד איזה מצווה יש לנו? סעודת פורים. היה ואיני שתה בסומה, עד אלו ידע בן ארור המן למרוך מודחה. הגמרא מספרת שרבא ורבי זרה עשו סעודה ביחד. והיה שם סטייקים על האש, אכלו מאכלים, עדני עולם. ומרוב ששתו, רבא תפס את רבי זרה ושחט אותו. מרוב השחרות שהם שתו. שחט את רבי זרה. אחרי שעבר שחרותו של רבה, הוא אומר, מי? רבי זרה שחרות מולו. פלא להשם ויחיה אותו בחזרה. עשה לו ברור מחיה המתים. לשנה הבאה, עוד פעם, רבה הזמין את רבי זרה שיבוא לאכול אצלו. אמר לו, בשום פנים ואופן, איך אני לא בא. העולם, מספיק שחטת אותי, עוד פעם תשחוט אותי. לכם מוריי ורבותיי, חייב איניש לבוסומי, צריך לדעת קודם כל לגבי השתכרות בפורים. בנושא הזה, נשים אין מה לדבר שעשו לאישה כל השנה כולם, וגם בפורים לשתות אלכוהול, אפילו יין, זה לא צנוע. הגמרא אומרת, סרט כתובו דף סמכי, דברים מזעזיים וחמורים על נשים שהן שותות חד ושלום אלכוהול בצלנו ארבע דור הזה. זה לכן הוא החילויים שהשם ייתן בליבם לשוב בתשובה שלמה. נהיה פרצה גדולה, שוטות, כל מיני דברים שזה... זה לא עם ישראל, זה לא כבוד של בת מלך. שזה ראשית כל, לפני שנתחיל את ההלכות של המשתה עצמו. אז אנשים אין מה לדבר שעשו להם לשתות אלכוהול ואפילו יין כל השנה, וגם יש מקצת ענבים שישתו, זה מצוין. עכשיו לגבי האיש, האם צריך לשתות עד שהוא משתכר? יש בזה מחלוקת גדולה, עריף משהו, והרמב״ם ועוד חייב איניש תבסומה. הגאות מימוני כותב שזה איסור מוחלט. מה עושים? פסק מרן שולחן ערוך שבאמת אדם ישתה, אבל עד ללא ידע בן ארור המן לברור מרדכי. מה הפירוש? שישתה וידי כך הוא ירצה לישון, בזמן שאדם ישן הוא יודע בן ארור המן לברור מרדכי? אדם לא יודע, זהו חלס, הוא שתה ברוך השם,
אז עצם זה, ברוך הבא רבי אברהם, אז עצם זה שהוא שתה, זה הדבר של חייב איני של בסומה, וזה המצווה עצמה. לא, נכון, לא. ברשות מורנו ורבנו, הרב לורי, השם ייתן לו ברכה.